שלום וברכה, השם בתחילתה. לא לשמענו חכמים יעקב בן יהודי. שהלימוד יהיה לכל הצלחת כל עם ישראל בעזרת השם. כל החולים והפצועים, הצלחת כל החטופים, לראות בביאת משיח צדקנו בקרוב וברחמים רבים. טוב, קודם כל אני אתחיל בכמה תודות. קודם כל תודה רבה לבורא עולם, של כל החסד וכל הרחמים ששופך על היום יום. וזיכה אותי לשבת בבית מדרש, ולעמוד בתורה, ולסיים וללמוד מסכת. ותודה רבה גדולה לאשתי היקרה שמוסרת נפש, שאני אוכל לשבת בכולל וללמוד בלי שום טרדה. טוב, כמובן אני רוצה גם להודות לרב שלומי דודו, שטרח פה מאוד. ולכל הקודש שהשם יחזיר לו בעזרת השם בבשורות טובות. ותודה רבה לרב עזרא שהוא קודם כל אפשר לנו פה את כל המעמד הזה, והשראה ושרשרת כל. טוב, נתחיל בסיום מסכת, אני אשתדל לעשות את זה מאוד קרוב. נתחיל בסיום מסכת, במסכת סנהדרין. יש לנו את הפסוק, לא ידבק ביתך מן החיים כל זמן שרשעים בעולם, אחרון אף בעולם. שואלת הגמרא, מהי רשעים? אמר רבי יוסף, גנבי. שואל הבן יהוידע, רשעים גנבי? איך ייתכן? וידוע לנו שיש את העוון של עבודה זרה, שהרבה שהוא כנגד כל העברות שבתורה. אז איך הכוונה לגנבי? ותרץ שהתנא התכוון לאלה שגונבים את דעת הבריות. מה זאת אומרת? אלה שעושים מעשה זמרי ודורשים שכר כפנחס. עכשיו מה הבעיה איתם? למה מביאים אחרון אף לעולם? בגלל שהם נראים כצדיקים והם מוצאים את כל העבירות שלהם בסתר וכולם מי שרואה אותם רואה שהם צדיקים, אז לא יקום אחד כמו פנחס לקנא לקדוש ברוך הוא כי הוא לא רואה אותו כצדיק בגלל שהוא עושה את העבירות בסתר, ולכן לא יהיה אחד כמו פנחס שירדוף אותו למען כבוד השם, ולכן האחרון אף פעם אין מי שיטפל בהם כמו שאומרים. טוב, נמשיך. תנו רבנן, רשע בא לעולם, אחרון בא לעולם. שנאמר, ובו רשע בו גם בוז ואין קלון חרפה. שואלת הגמרא, שואלים, איך ייתכן שאדם בא לעולם, אדם לא בא לעולם והוא כבר רשע? איך ייתכן? הרי בן אדם שהוא יוצא מבית אלימו, הוא עדיין לא צדיק ולא רשע. וגם אם תגיד שהוא עתיד להיות רשע, אבל אמרנו שהקדוש ברוך הוא הודע את האדם מאשר הוא שם, כפי שהוא עכשיו. איך יכול להיות? אלא מתרצים, על פי דברי הזוהר, שאדם, אם בן אדם הוא פרוץ בעריות, הוא מביא בן לעולם, אז הבן הזה נקרא רשע לכול העלמא בתחילתו. ולכן הוא מביא אחרון אף לעולם. נמשיך. רשע בא מן העולם, טובה בא לעולם. זה פשוט, שנאמר בעבוד רשעים רינה. צדיק נפטר מן העולם, רעה בא לעולם. שנאמר, הצדיק עבד ואין אישה מעלב. אנשי חסד נוספים באים מבין כי מפני הרעה נאסף הצדיק. צדיק בא לעולם, טובה בא לעולם, שנאמר ולך ולמעשינו מצפון ידינו. צדיק בא לעולם, טוב בא לעולם. עכשיו אנחנו יכולים גם לשאול את השאלה גם פה, איך יודעים שהוא צדיק? הרי כמו שאמרנו, שבשעת הלידה הוא לא צדיק ולא רשע. אז זה בין דברי חז"ל שאומרים ביום שאם אישה מתערבה ביום הכיפור לאכול איזה משהו ולוחשים לה באוזנה שהיום יום כיפור ואז העובר פוסק מתאהבתו, אז יש איזה היכר שהנולד הוא צדיק. אבל
אבל בכל זאת, אם זה ככה, אז למה הגמרא מביאה לנו דווקא על נוח? זה נחמנו מעשינו מצפון ידינו. אנחנו אומרים שהוא צדיק, שהוא בא לעולם. אלא, והרי לא היה בנוח את העיקר הזה של זה כל כך קשה. אז איך ידעו שהוא צדיק ותבוא את החוק לא בעולם? המדרש מתרץ שנולד שהוא מעול. עד כאן. לא נעשה את הסיום. יש לי עוד כמה דברים. עכשיו תסביר לכם. אמן הלך מסכת סנהדרין, אמן הלך ככה עליו לא נשי מינך מסכת סנהדרין, לא נשי מינך לא בעלמא דין ולא בעלמא דעה. אמן הלך מסכת סנהדרין, אמן הלך דעתן מסכת סנהדרין, דעתן הלך נשי מינך מסכת סנהדרין, לא נשי מינך לא בעלמא דין ולא בעלמא דעה. אמן הלך מסכת סנהדרין, אמן הלך דעתן הלך מסכת סנהדרין, דעתן הלך נשי מינך מסכת סנהדרין, מי לטוב פניך לנו שתהיה תרותך אומנותנו בעולם הזה לפי אמנו לעולם הבא. חלילה בפאפה, רבי בפאפה, נכון בפאפה, חלים בפאפה, אבא מרים בפאפה, רחמן בפאפה, רחיש בפאפה, מורחב בפאפה, דה בפאפה, דרוס בפאפה, ערב נעם נעלה ודרות אותם בקדושות אחת ישראל עלי כולנו אנחנו נצא עליך בית ישראל כולנו תורתך ובית את הכלים לצורך הכלים לעולם ליבי ואם לבי תמים וחוקיך למען לא יבוש ועולם לא ישכח בדבריך כי בא כאיתני ברוך אתה אדוני אמן חוקיך אמן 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 סלע ועד מודים אנחנו לישראל אדוני אלוהינו לעולם רוצים ששם חלקנו משבי בית המקדש שלא שם חלקנו משבי קרנות שאנו משכימים והם משכימים אנו משכימים דברי תורה והם משכימים דברי בטלים אנו עמלים אנחנו עמלים מקבלים שכר ואינם מקבלים שכר אנו רצים והם רצים אנו רצים כעולם הבא והם רצים בדרך שחת שלמה ואתה ואין תורדם דרך שחת תמשיך תבינו למען לא יתקצו אלוהים ואני אפתח בה יהיה לכם פניך אדוני אלוהי כשם שעברת מצרים בסרט הנדרים כן תעשה להרכיב מסכתות, ספרים, אחרים, מסלימן, ללמוד, ללמד, לשמור, לעשות לזכות בבית חמות אותך באהבה בזכות כל התנאים והמוראים ותלמידי חכמים מעמוד לי ולזרים שלא תמוש מהתורה מפי וכי זרות וזה הדברי העולם ותקיים לי מתהלכה תלכה אותה ותלכה תשמור עליך ולתוצאות היית תסליחיך אם ירבו ימיך ותקים כל אחד שלא חיים כל חמי מזינה ותמולה ראש השחרות אדוני אדמו יתה אדוני יגרק את עמו בשלום נתקדש שמי רבה יהיו עתיד ונתקה ולחיה לתיה ולהפקה ידיעות לחייר עמה ולבני כבתה לירושלים ולשכללה את הלב בגבה ולמקר שולחנה נוקראה מנערה ולהטבה פולחנה נשמע לעפרה ועמית קודשה תריחו וקוטה להיקרא יתמח וקנה להיקרא לשיחד ויכול לבחון חיים בכל את ישראל בעגלה בזמן קרב ימו אמן שמית קודשה תרגום ואלה בכל מתן שמתן שמתן המתת על מה מעמד למואמן ישראל רב ונאמרת לא תלמידי תלמידות נעשתי מועד הקדישתא די להבא תלמידים כל אדם ואתה ואלה לא לכל פינת שתה וחמירים כולם מהרי שמיה רעה למואמן רבה משמיה חיים וסלמים וצבא ושבוע ולחמה וצבא וחברה ובדת נף הפרה ורבח והסדרה כל עמו ישראל למואמן שלום לכמה וחום שלום עלינו ועל כל עמו ישראל למואמן זאת התורה לדבר הרבה על הגאולה ועל כל העניין של התחיית המתים ולביאת המשיח אבל אני רוצה ממש לומר כמה דברים קצרים בעזרת השם שצריך לפתח אותי הייתי תהילתך אבל אני רוצה שתדעו שכל מה שאני אומר זה לא הם דברים ידועים, אין בהם חידוש רק דברים שאני חוזר עליהם קצת לחידוש טוב, הרב ניסים גגן אומר אנחנו כבר קרוב ל2000 שנה משתמשים בתרופה של קינות, נעים, בכי, על חורבן המקדש ועדיין לא נושענו ולא באה הגאולה והצרות הולכות ומתגברות משל למה הדבר דומה? אחד שלוקח את הילד שלו לרופא יש לו וירוס
הרופא נותן לו אנטיביוטיקה. עוברים כמה ימים, האנטיביוטיקה לא משפיעה. מה צריך לעשות? לחזור לרופא, לעשות תרופה אחרת, נכון? אותו דבר אנחנו רואים שכל מה שאנחנו עושים זה לא משפיע, לא פותר את הגאולה לא מגיעה. אז מה אנחנו צריכים לעשות? זה אומר שאנחנו לא עושים מספיק, אנחנו צריכים להשתמש בתרופה נוספת. מה זה התרופה הנוספת הזאת? זה חיזוק ואמונה בתקופה הזאת, לפחות בתקופה הזאת. אהבת חינם, שזה אהבת הזולת בדרגה הכי גבוהה שיכולה להיות. כלומר, אנחנו צריכים לחזור במעשים, לא בדיבורים, במעשים. אחרי זה נגיע גם ללב, אבל קודם כל במעשים. וראיה לכך, רשום על אנשי נגבה, וירא את מעשיהם. וירא, סליחה, את מעשיהם. וירא השם את מעשיהם. לא נאמר וסקם את העם. טוב, אמרו חז"ל, דור שלו נבנה פה בית המקדש בעמם כי הוא נחרב בעמם. כלומר, אם בית המקדש היה בנוי היום, הוא היה נחרב. והנביא אומר, נחמו נחמו עמי, אומר לכם, דברו על לב ירושלים. מה זה לב? הכוונה היא לפנימיות. כלומר, החורבן בא בעיקר בגלל חוסר תשומת לב שלנו, חוסר פנימיות בעבודת השם. זאת אומרת, באותו דור, הם קיימו את כל המצוות, למדו תורה, והיה חסר להם הלב בעבודת השם. והקדוש ברוך הוא מתחנן אלינו בימים האלה ואומר לנו, דברו על לב ירושלים. זאת אומרת, לפחות בימים האלה, וקשה לעוד זמן לעשות את זה, לפחות בימים האלה, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תתחילו לעבוד את הקדוש ברוך הוא קצת יותר בהתלהבות, בסביזות, בשמחה, אבל מתוך פנימיות אמיתית. אז גם הקדוש ברוך הוא התעורר את ליבו, בעזרת השם ילחם עלינו ויגאל אותנו גאולת עולם. עוד נקודה, אנחנו צריכים לדעת שאם היינו מחכים למשיח באמת אבל, אז כמו שאמא מחכה לבן שלה, זה לא מתוך אינטרסים, אז הוא היה כבר מגיע מזמן. והאמת היא שהמשיח יורד, הוא לא מוותר, הוא כל פעם בודק אותנו ויורד לעולם שלנו ורוצה לראות אם אנחנו באמת דורשים אותו, או שרק לא, הוא יורד למטה ורואה בן אדם שבוכה על ירושלים, הוא בוחן אותו ואומר, רגע, למה אתה בוכה על ירושלים? הוא אומר, לא, כי אני צריך רפואה לבן שלי. וברגע שיבוא המשיח ויהיה גאולה, אז הכל יסתדר. והוא רואה אחד אחר שהוא גם איזה דמעות ובוכה וזה, ושואל אותו מה? אומר לו, אני בוכה על המשיח. הוא אומר לו, למה אתה צריך משיח? לא, שיהיה לי פרנסה, ההוא שיהיה לו רפואה, ההוא שיהיה לו זיווג, כל אחד עם הצרות שלו. זאת אומרת, זה לא למען כבוד שמיים באמת. ואנחנו צריכים להתעורר. ואני אמרתי את זה לרב לידם פעם אחת. מתי אנחנו נלך עכשיו לקבר רחל, או שנחליט שאנחנו עכשיו הולכים לקרוא ספר תהילים, רק בשביל שיתקדש שמו בעולם, ובעזרת השם שיזכה לגאולה שלמה. כלום, נקי לבוא. לא רוצה כלום, רק בשביל הקדוש ברוך הוא. פעם אחת לעשות את זה. מתי? מישהו עשה את זה פעם? אני אומר את זה על עצמי. לבוא נקי לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אני עכשיו רוצה, אני איתך נטו, רוצה רק למען שמך הגדול. אני רוצה גאולה, אני רוצה שבית המקדש ייבנה רק בשבילך. ואני כלום, לא רוצה שום אינטרס ממני. ושמעתי איזה סיפור על לפני בעל המחבר הספר, את השם שלו, שהייתה איזו קהילה מאוד חשובה בפולין לפני 300-400 שנה. היו צדיקים כולם, אחד, לימוד תורה, מצוות, אהבת הזולת, גמילות חסדים, הכל. והיה להם הרב, שאני לא זוכר את שמו, הוא שאל, למה לא בא המשיח? הנה, יש לפחות קהילה אחת שפרפקט, הכל.
אנחנו לא מתפלל באמת לביאת המשיח. כמו שאמרתי, יש להם איתו, כל אחד רוצה את האינטרסים שלו, לא שהעסק שלי ימשיך לעבוד, לא שיהיה לי בריאות, לא שיהיה לי זיווגים, לא שיהיה לי זה. אז רבותיי, נתייחד עם הקדוש ברוך הוא, לפחות עכשיו בימים האלה, יש לנו תיקון חצות, 5 דקות, לשבת, נטו, עם הכאב של השכינה שהיא בגלות, ועם הקדוש ברוך הוא, ולייחד את הלב שלנו רק למען הגאולה. נסיים באיזה עניין אחרת. כתוב בספרים הקדושים, זה דברים שאני אמרתי כמה פעמים, דברים ידועים, אני עוד פעם רוצה לחזור עליהם. ידוע שכל מה שעובר עלינו בחיים האלה, וכל הניסיונות שיש לנו, זה דברים שקבועים וידועים בראש. וכל הניסיון של האדם בעולם הזה, זה רק איך הוא עובר את הניסיונות האלה. האם הוא עובר אותם באמונה, בשמחה, או שהוא מתלונן, וכועס, וחושב שהוא יכול לסדר את העניינים בעצמו. יש לנו בעיה לזה. ראינו פרשת פנחס שאיוב ששתק, מה הוא קיבל? איסורים גדולים מאוד. ואילו בלעם שיעץ לפרעה את העצה הזאת, נהרג בחרב. ולכאורה, כל אדם תשאל אותו, מה אתה מעדיף לו עלינו? או איסורים כל החיים, או בשנייה אחת למות ולגמור עם הסיפור הזה. כל אחד יגיד שהוא עדיף את המכת חרב. ולכאורה, המכת חרב יותר קלה. אבל אנחנו צריכים לדעת וללמוד שלאלוהים יש ערך עליון. הרבה מדרשים יש על זה שהאיסורים זה כמו, בעצם זה מתנה מהקדוש ברוך הוא שהוא נותן לנו, זה כמו כרטיס פיס. זה אופציה למתנה גדולה מאוד. אם אתה מקבל את זה באמונה, השכר שלך הוא גדול מאוד. אבל אם אתה בועט בזה, או שאתה לא מאמין שזה מאת השם, ואתה יכול לסדר את העניינים לבד, אז הוא מפסיד את כל הזה, ובעצם הוא נשאר רק עם האיסורים. ועל זה אמרה התורה, על כל פשעים תכסה אהבה. מה הפשט? כלומר, אפילו אדם עושה פשעים, אבל ברגע שבאנו ניסיון קשה, הוא מקבל אותו באהבה, הקדוש ברוך הוא מוחק לו אהבה. ועכשיו, לענייננו, לגבי החורבן בית המקדש. איך זה מתקשר? אומרים לנו שבבית המקדש הראשון, חורבן על בית המקדש הראשון, חרב על עבודה זרה, גילוי ושפיכות דמים, אבל לכולם היה אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא. בבית המקדש השני, כולם היו צדיקים, עוסקים בתורה, גמילות חסדים, ובכל זאת הוא נחרב, למה? בגלל שנאת חינם. והגר"א אומר ששנאת חינם מקורה בחוסר אמונה. והוא שואל גם, למה היא נקראת שנאת חינם? הרי יש דבר כזה שנאת חינם, בן אדם סתם שונא מישהו, הרי יש סיבה, לא? שונא אין דבר כזה בחינם מסיבה, אלא בגלל שהוא הציק לו, פגע בו. אלא אומר הגר"א, שאם אותו האדם ששנא היה מאמין שלא פלוני עשה לו את הדברים האלה, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, שהאדם לא יכול להזיק את חברו אפילו בפחות משווה פרוטה, וכל שכן לא להביא עליו צער או נזק כפי שהקדוש ברוך הוא גזר כך מלכתחילה, אז לא היה בו טיפה של שנאה. לכן נמצא מי שבליבו שנאה זה סימן מובהק שחסרה לו אמונה, ולכן השנאה שלו היא חינם. לכן, בעזרת השם, הדרך הישרה שהאדם מתרחק משנאת חינם, שמתחזק באמונה, שיש לנו בוס למעלה, הוא מנהל את הכל, מאלף עד תו, אין דבר כזה סתם, אין דבר כזה, הכל בציבוריו של הקדוש ברוך הוא, ומי שמזיק לי או עושה לי משהו זה רק שליח של הקדוש ברוך הוא, שהוא עושה את השליחות שלו, ואנחנו, התפקיד שלנו זה רק לעשות השתדלות מינימלית.
ודאי לא להתלונן ולא לשנוא את חברינו על כך. יהי רצון בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גאולת עולם, באמת רחמים גדולים, נזכה לעשות כרצונו כרצוננו תמיד, ונזכה לביאת בשער צדקנו וברת עמנו, אמן.